טוב, אנחנו ממשיכים בשיעור מספר 5, שזה בעצם החלק השני של השיעור. בשיעור הזה אנחנו נעשה עוד משהו קטנטן, בשביל שבאמת המחלקות יעברו מהסוויץ' הראשון לסוויצ'ים שתחתיו, מהסוויץ' הראשי לסוויצ'ים המשניים. אוקיי, אז אני שוב פעם פותחת את הפאקט טרייסר, ומה שאני עושה עכשיו, אני טיפה מיישרת, יופי. ואני נכנסת אל הסוויץ', קודם כל לפני שאני נכנסת לסוויץ' הראשי, אני לוחצת על Options, Performance ו-Always Show Port Labels, שימו לב, עכשיו אני כן רוצה לראות את המספרים של הכבלים, זה חשוב לי לשיעור הזה, אז כן לחצתי על זה, אני סוגרת את זה, אוקיי? ועכשיו אני נכנסת אל הסוויץ' הזה, הראשי, ותשימו לב מה אני עושה. בסוויץ' הראשי, עכשיו, אני רוצה בעצם להגדיר את הכבלים האלה, את כבל 2 וכבל 3, פא 2 ופא 3, אני רוצה להגדיר אותם שהם יהיו יכולים להיות בפורמט של העברה של הרבה מחלקות, ולא העברה של מחלקה אחת. בעצם לכל כבל יש שני מצבים. מצב אחד, שנקרא מצב access, ומצב שני שנקרא טרנק. הכבל יכול להיות או במצב access או במצב טרנק. במצב access הוא מעביר תקשורת למחלקה אחת בלבד. במצב טרנק הוא מעביר תקשורת למלא מחלקות. עכשיו, כיוון שאצלי כאן בכבלים האלה יעברו הרבה מחלקות, המחלקה הזאת, מחלקת הנהלה, תדבר עם המחשבים במחלקות האלה, העובדים ישלחו מייל למזכירה, אוקיי? יהיה כאן תקשורת שהיא עם כל המחלקות, ולכן אני רוצה ששני הכבלים האלה יהיו כבלים במצב טרנק. אז אני נכנסת אל הסוויץ' הזה, ועכשיו מה שאני עושה, אני עושה דבר כזה, קודם כל כפי שאתם זוכרים, enable conf t, אני מזכירה שוב פעם, אתם יכולים לשים את הסרטון שלי בצד אחד, ואת הפאקט טרייסר שלכם בצד שני, ופשוט לעשות לאט לאט את העבודה. אוקיי? עכשיו אני רושמת פקודה שנקראת int. אם אני אלחץ על tab, הוא ישלים לי את זה לאינטרפייס, אבל אני נשארת רק עם int, אוקיי? הפקודה int היא כבל. אינטרפייס זה כבל, int זה כבל, אוקיי? ואני אומרת לו int, RA, שזה קיצור של range, טווח, אבל גם אני אשאיר את זה RA, פא, שזה תחילת הכבלים, 0/1-2. אני אומרת לו, תקשיב, אני רוצה שתיכנס להגדרות כבלים. בטווח כבלים של Fast Ethernet 1-2, תיכנס בבקשה להגדרות שלהם. והנה הוא נכנס config if range, ואז אני אומרת לו את הפקודה switch port, שימו לב, אני כתבתי רק SW, אז לא להילחץ. SW וטאב, הוא משלים לי את כל הפקודות. ואז אני אומרת לו אחרי switch port, MO mode וטאב, הוא משלים לי למוד. טרנק, מצב טרנק, אני רוצה שהכבלים האלה, שני אלה, 1-2, יהיו במצב של טרנק. לחצתי enter, ואז הוא אמר לי, שיניתי את זה ממצב של דאון למצב של אפ. עכשיו הכבלים כתומים, ותשימו לב, כשאני מריצה הם הופכים להיות ירוקים, אוקיי? ועכשיו כשאני אכנס לסוויץ', אחד מהסוויצ'ים הבנים, ואני ארשום פקודת show VLAN, תראו איזה יופי, הוא קיבל בירושה את 4 הווילנים, 10, 20, 30, 40. בואו ניכנס וגם נבדוק את השני, show VLAN, ותראו איזה יופי, אוי, הוא לא קיבל, בואו נראה למה הוא לא קיבל, שנייה נריץ. נבדוק אותו שוב פעם, show VLAN, טוב, הוא עדיין לא קיבל, אני אבדוק אותו, אבל השני קיבל, אוקיי, כנראה משהו שכתבתי לא נכון. אוקיי, תעבדו אבל מדויק ותראו שזה יעבוד לכם כמו שצריך. בהצלחה רבה.